הבאנו שלום עליכם. היי, זוכרים אותי? קלרה! עכשיו חזרתי מסינגפור, בירת הספונג'ה של העולם. שלחו אותי להביא את מלך הניקיון שלהם, ליאו רובוט. אבל תקשיבו, אני עם הסינגפורים גמרתי. אל תשאלו, זה אינצידנט היה לי. אכלתי אגרול ברחוב, בטעות נפל לי פירור. קפצו עליי ארבע נינג'ות של משמר הניקיון, כמעט נמקתי בכלא. מזל שהמלך הניקיון שלהם בא לשחרר אותי, ליאו רובוט. ליאו! ליאו! ליאו, נו, איפה אתה? ליאו, באמת, אתה לא יכול לעשות ספונג'ה בכל מקום, ככה בחיים לא נגיע הביתה. תתקדמי. תתקדמי, אומר לי. רק נחת, כבר נהיה ישראלי. לראשונה בישראל, לאובוט, רובוט הניקיון המתקדם בעולם. שוטף, מנקה ומבריק. לאובוט, רובוט הניקיון המתקדם בעולם.